יבני אל קהל קדוש, קדוש ברוך הוא, יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה הקדושה שלנו, בכל מילי מדה, ובכל מילי מדה, ואמן ואמן. אני רוצה לפתוח בתודה גדולה לנכדים שהזמינו אותנו ולשאר המשפחה לשיעור תורה, להזכרה של המנוחה זעירא בת מסעדה. רוח השם תניחנה מגן עדן. זה לא מובן מאליו שהנכדים והמשפחה עושים שיעור תורה שהוא מצולם, ובעזרת השם הוא יעלה לכל הערוצים שלנו והוא יופץ לאלפים ברחבי הארץ והעולם בעזרת השם. אני אגיד לכם גם למה אני פתחתי בתשבוכות האלה. אני רק רוצה לחדד איזו נקודה קטנה ש... אני נתקלתי בזה אתמול והיה לי צער מאוד מאוד גדול, ממש. אתמול הוזמנתי לסוכת אבלים, לא משנה כרגע באיזה עיר, הגעתי לשם וכאב לי מאוד. אני אגיד לכם גם למה. כי הייתה סוכת אבלים מאוד מאוד גדולה, ולצערי הרב אני אומר, והיו שם לא מעט אבלים, אני חושב שהם היו 7 או 8 אבלים שישבו על אחד מבני המשפחה שלהם, והיה שם הרב שדרש, וכמובן שגם אני אחרי זה, אני דרשתי אחריו, והיה שם רק בן אדם אחד שיושב בתוך הסוכה. כל שאר האנשים שהגיעו לנחם, ואשריהם ואשר חלקם, אני אומר, לכל הכבוד להם שהם באים לנחם, אבל הם ישבו מחוץ לסוכת האבלים. והם דיברו שם דברים, ראיתי, של צחוקים, דיברו שם על האח הגדול, דיברו שם על דברים שלא קשורים בכלל. הם צדיקים מאוד מאוד גדולים, אבל אני אגיד לך את האמת, הם פספסו את המטרה שלשם הם הגיעו. הייתה שם מישהי ש... ככה אני אגיד, נאבדה מהמשפחה. זה בעל שקבר את אשתו, זה ילדים שקברו את אמא שלהם, זה אנשים שקברו את אחותם, זה הורים שקברו את הבת שלהם, והם לא הגיעו לנחם אותם. הם הגיעו לשם לעשות לא יודע מה, אבל זה לא מה שהיה שם. ואני רוצה להגיד מפה מסר, רבותיי. לא מובן מאליו שאנשים יושבים היום בשיעור תורה ככה, וכל שכן שמזמינים, ואשריהם ואשר חלקם. כי המראה אתמול שאני נתקלתי בו, אני מתפלל לשם יתברך שאני לא אראה את זה יותר. אני פשוט, אני אמרתי להם, רבותיי, אתם כנראה לא הבנתם. אבל מי שמגיע להשכרה, מי שמגיע לשיבה, מי שמגיע למקום הקודר הזה, אומר עליו שלמה המלך, והחי ייתן לליבו, שמי שחי צריך לתת למה? ללב שלו. הלו, גם עליי יעשו יום אחד שהכל נהיה בדברו. הלו, גם עליי יעשו יום אחד בורא פרי אדמה. צריך להתעורר. מי שמגיע למקומות האלה צריך להתעורר. אבל אמר רבי שמעון בר יוחאי כבר, בזוהר הקדוש, שהיצר הרע משכיח לאדם הרבה דברים. אחד מהם זה שהוא יום אחד ימות. שיום אחד הוא ייפטר מן העולם. שהוא אומר, רבי שמעון הגדול, הוא אומר, למה בן אדם לא עושה תשובה? אחד מהם זה אחד שהוא שוכח, הוא פשוט שוכח שהוא הולך להיפטר מן העולם יום אחד. אתה מגיע למקום כזה, למקום קודר, גם כמו ההזכרה פה היום. זה מקומות שצריך לצאת מהם עם מוסר מאוד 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 גדול. ושוב אני אומר תודה רבה למשפחה הקדושה, שזה לא פעם ראשונה שעושים ככה שיעור תורה לעילוי נשמת היקירים שלהם, ובעזרת השם שאנחנו נוזמן רק לשמחות טובות, בעזרת השם. רבותיי, הגמרא שלנו הקדושה היא רוויה במאמרי חז"ל, בכל מיני דברים שהיה חשוב מאוד לקדוש ברוך הוא שאנחנו נדע אותם, בגלל זה הוא נתן לנו את התורה הקדושה. ואני רוצה דווקא לפתוח היום בשיעור בגמרא, שאני למדתי אותה, אז היה לי קשה. היה לי קשה, ותכף אתם גם, אני בטוח שגם לכם יהיה קשה. אבל הסוף שלה הוא בסוף, אתה מבין שהסוף הוא בסוף הוא סוף טוב, אתה מבין גם למה הם עשו את זה. אומרת התורה הקדושה, מסכת סנהדרין בתנ"ב, וכבר היו משה ואהרון מהלכים בדרך, ונדב ואביהו מהלכים אחריהם, וכל ישראל אחריהם.
אמר לו נדב לאביהו, אי מתי ימותו שני הזקנים הללו? ואני ואתה נגיד ננהיג את הדור. עכשיו אתה לומד את הגמרא הזאת. נדב ואביהו, תכף הכל יתבהר לנו גם, נדב ואביהו הם אנשים מאוד קדושים. זה לא סתם אנחנו קוראים ביום הכיפורים, בעזרת השם גם השנה הזאת, אנחנו נקרא ביחד את פרשת החרמות. למה? כי אנחנו בוכים על הצדיקים שנפטרו מן העולם, וכשם שבן אדם שבוכה על הצדיקים שנפטרים מן העולם, כך מתכפרים לו גם האבונות. ככה אומרת הגמרא. אז איך, נדב ואביהו אמרו, על מי? על משה ואהרון, מתי יפטרו הזקנים הללו ואנחנו נירש אותם ונניג את עם ישראל? איך זה יכול להיות כזה דבר? ואמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה מי קובר את מי. ובסוף נדב ואביהו נפטרו מן העולם. אבל אל יאוש, הגמרא שלנו, הקדושה, היא לא משאירה אותנו ככה. שחס ושלום נגיד עליהם, חס ושלום שהם רצו לרשת את משה ואהרון. חס ושלום. שנגיד שהם אמרו, מתי כבר הזקנים האלו חס ושלום בזלזול? מתי הזקנים האלה ייפטרו מן העולם ואנחנו נירש אותם? אי אפשר להגיד כזה דבר עליהם. למה? כי כתוב בקרובי הקדש, שהם היו קרובים לקדוש ברוך הוא. הם היו קדושי עליון, הם לא היו סתם אנשים. אז איך הגמרא אומרת את זה? אומרת התורה, אומרת הגמרא, שהם התכוונו למה? לשם שמיים. הם לא התכוונו עכשיו שאנחנו נירש אותם בשביל הגאווה, שאנחנו המנהיגים של ישראל. לא! אנחנו נירש אותם ואנחנו נגיד, אנחנו גם נניג את ישראל. למה? לשמו של הקדוש ברוך הוא, לשם שמיים. אומר ספר מאה שערים, רבותיי, תקשיבו טוב, זה המסר שיוצאת מהגמרא פה. אומרת הגמרא, מה נדב ואביהו התכוונו לשם שמיים, והקדוש ברוך הוא לקח אותם. מה אלה שלא מתכוונים לשם שמיים? מה אלה הילדים שלא מתכוונים לשם שמיים ואומרים, מתי נירש מסבא וסבתא חס ושלום? או מאבא ואמא את הבית? מתי נירש אותם? את החמש דונם אדמה? מתי נירש את המיליונים של אבא? זה המסר של הגמרא. מתי? אומר המאה שערים, אומר, תדעו לכם, דע לך. זה מסר למי? לאנשים אנחנו, פשוטי העם, שמה הם התכוונו לשם שמיים? הם לא התכוונו חס ושלום למה? לאיזה נגיעות, לאיזה דברים אחרים, ממש לא. אתם יודעים, אני אסתובב בהרבה חוגים. בחוגים המסורתיים, החרדים, החילוניים, בכל מקום אפשרי. ואני אומר לכם שהדבר שהכי הרבה צריך להתחזק בו, זה מה? זה לכבד את אבא ואמא. לא לחשוב חס ושלום על היום ההוא. ויש כאלה שאני דיברתי איתם לאחרונה, כן, שאני מכין את השיעורים, אני מכין אותם הכי טוב זה מהחיים. ככה הרב שלי לימד אותי. ככה הוא לימד אותי. תכין את השיעורים, אברהם, מהחיים. כי כל החיים יש בתורה, וכל התורה היא החיים שלנו. אז הכל הפוך בה והפוך בה וכולה בה. יש בה תמיד הכל מהכל. ואם היה את הנושא של הירושות שדיברנו עליו כבר עשרות פעמים, ויש את הנושא הזה גם, שיש ילדים שמחכים שההורים שלהם ייפטרו, או הסבא וסבתא ייפטרו, יש דבר כזה? אין דבר כזה. אני לא מאמין. הוצאנו שיעור דווקא לא מזמן לאחרונה, על נושא שקוראים לו, מאוד כאוב בעם ישראל, קוראים לו ניכור הורי. ואני עבדתי וחקרתי על הנושא הזה, זה נושא מאוד כאוב, שהרבה אנשים נרגשים בו, שזה לא עלינו קורה להרבה אנשים. אבל אני רוצה להגיד לכם שאחרי שבדקתי ועברתי וראיתי, ראיתי שיש דבר יותר גרוע מזה. זה נקרא ניכור הורים. מה זה ניכור הורים? כמו שיש בעל ואישה שעושים ניכור הורי אחד לשני,
יש כזה דבר שילדים עושים ניכור הורי להורים שלהם. זה נקרא ניכור הורים. שלא נותנים למי, לסבא וסבתא, לראות את הנכדים. כי הם רבו איתם. כי הם התווכחו איתם. כי הם לא נתנו להם איזה משהו בירושה. כי משהו לא התחבר להם. זה פשע נגד האנושות. אין דבר יותר גרוע מזה. שאומר הפיר גדר רבי אליעזר, אין דבר שמייחל לו אבא והסבא והסבתא יותר ממה שיגיעו הנכדים לעולם. ואתה מאיזו להראות להם אותם. ואחרי שדרשתי את השיעור הזה, קיבלתי טלפון שזיזה אותי אפילו עוד יותר. מחריד. אני עונה לטלפון, הלו, כן, שלום, שלום. הרב אברהם, כן. פתאום היא התחילה לצרוח לי בטלפון, חטפו לי את הנכדים! אמרתי לה, סליחה, גברת? חטפו לי את הנכדים, הרב, תעזור לי! גברת, פה זה לא קולומביה. פה לא חוטפים ילדים. לא! הבן שלי חטף לי את הנכדים! הוא לא נותן לי לראות אותם! הוא לא נותן לי לארח אותם בבית! הוא לא רוצה שהם ישנו אצלי יותר! הוא ניתק לי את הטלפון בפעם האחרונה! ראיתי את השיעור שלך! איזה בכי! הסבתות פה יודעות על מה אני מדבר. שאין דבר מתוק מן העולם יותר מהנכדים. גם אחרי ששאלתי כמה הורים, את מי את אוהב יותר, את הנכדים או את ההורים, אמרו לי פשוט שאת הנכדים. פשוט! ויש אנשים, לא עלינו, אני אומר לכם, שעושים עוול, היום ונורא להורים שלהם. רבע שעה היא בוכה לי בטלפון, רבע שעה של בכי מרורים. אני לא רואה את הדבר היקר לי ביותר, תעזור לי. תדבר עם הבן שלי. היה ארוחת חג, ישבתי רק אני, בעלי ואח שלהם, שאין לו ילדים עדיין. הבת שלי הייתה אצל החמה שלה, והבן שלי לא נותן לי לראות את הנכדים שלי, הרב, תעזור לי, תדבר איתו. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, זה רוע לב. אין רוע מזה. זה לא יהדות. זה חוקות הגויים לעשות דבר כזה אכזרי, רבותיי. אם הקדוש ברוך הוא אמר בחוקותו הם לא תלכו, הוא התכוון לזה. מה, אתה גוי? אני בכוונה משתמש במילים כאלה קשות. אז מה אם יש לך ברית מילה? גם לעשו היה ברית מילה. ואמר בלב שלו, מתי ימות אבא? והוא נולד לאמא צדיקה קדושה. ואמר בלב, מתי אבא ייפטר מן העולם ואני אתנקם באח שלי? זה גוי! אכזריות כאלה אתה תמצא רק איפה? בחוקות הגויים. אתה לא תמצא את זה במקומות אחרים. יש אנשים לא מעריכים את מי. פה יש את הבח שמולד שכן. את סבתא שלהם, את סבא שלהם. אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שהיה בשואה הארורה שפקדה את עמנו. שהיום, ואני מצטער להגיד את זה, כבר הם הולכים ומתמעטים מאוד הניצולי שואה. והמדינה מעלה להם את השכר, בטח, עכשיו אתם נזכרים לעלות להם, שהם כבר כמעט ולא נמצאים פה אף אחד. עכשיו נזכרתם בהם. בא שר האוצר, אלינו לניצולי שואה את הזה, עכשיו אתה נזכר. בושה. הייתה סבתא אחת. זה את הסיפור הזה אני שמעתי לפני כמה שנים. הייתה סבתא אחת שהייתה לה בעיה מאוד גדולה. יש לה 65 נכדים. 65 נכדים. לא פחות ולא יותר.
הגיע הנכד שלה ואמר לה, סבתא, אני מתחתן. אמר לה, או, מזל טוב, איזה יופי, אני שמח, אני שמחה מאוד לשמוע, איזה יופי, אני מאוד שמחה לשמוע. אמר לה, סבתא, אבל אני רוצה לבקש ממך איזה משהו. אומרת לו, מה? משהו קטן. מה אתה רוצה, יאי בני? מה שאתה רוצה אני אתן לך. לא, סבתא, אני רוצה משהו ממש מזערי. נכון, הבעיה שיש לך? לא, איזה בעיה. לא, את יודעת, סבתא, אני מבקש ממך, הבעיה הזאת. אני מבקש, בחתונה שלי אל תעשי את זה. לא כמו שעשית בחתונה של סוזי. הוא לא, מה יאי בני? מה עשיתי? האבא של הילד הזה עושה לו ככה מאחורי, אני אדבר איתה, אל תדאג, אני אדבר איתה. אתה, לא, לא, סבתא ידאג, הכל בסדר, כבר איתה, סבתא מבוגרת. מבוגרת. אני כבר אדבר איתה. בדרך כלל הם שואלים את עצמכם מה הייתה הבעיה. הייתה לאישה הזאת בעיה. כל תיק שהיא הייתה רואה, היא הייתה פותחת אותו. כל תיק. שהייתה רואה, פותחת אותו. הייתה עולה לאוטובוס, רואה תיק, לא משנה של מי, היא פותחת אותו. אומר לו, הנכד אומר לאבא, אבא, היו הרבה מוזמנים באירוע, אני לא רוצה בושות, אבא. או שאי אפשר להגיד לסבתא לא לבוא, אבל אתה יודע, שיהיה איזה מישהו לידה שככה, אל תדאג, אל תדאג, אנחנו נדאג להכל. אבא, אתה מבטיח לי? אמר לו, אני מבטיח לך, אל תדאג. אבא בטוח, אבא, זה החתונה שלי. אני פעם ראשונה, אני אין עוד חתונה אחרי זה, אין שידור חוזר, אבא. אמר לו, יאי בני, אל תדאג, הכל בסדר, אני משגיח על סבתא. טוב. מתחיל האירוע, סבתא נכנסת, כולם יושבים, כולם מחכים, כולם מקבלים את האורחים. האבא, זאת אומרת, הבן של הסבתא, שם איזה נכד לשמור על הסבתא. הוא שמר עליה, אמר לה, סבתא, אני פה, אני איתך, אל תדאגי, הכל בסדר. אומרת לו, הכל בסדר, לא צריך לשמור עליי. אני כבר יודעת. לא, לא, סבתא, אבא ביקש ממני, אני לא יכול, אני לא יכול לסרב לו, אני מבקש. לא, לא, הילד הזה רגע הלך להביא איזה משקה קטן מהבר, היה צמא, כבר שעה ורבע הוא שומר על סבתא. פתאום נכנסת לאירוע איזה גברת, עם תיק כזה יפה, ככה משובח, גדול, משהו קווין קליין כזה, של החומרים של הסמכות, כזה יפה, כזה גדול. הסבתא כבר לא יכלה להחזיק את הסוג של בעיה נפשית, לא יכלה להחזיק את הבעיה שלה, רצה לגברת הזאת, תחפה לה את התיק, לקחה לה אותו, פתחה את התיק, הסתכלה, פתאום החתן קלט את זה. וואי, סבתא, למה עשית לי את זה? ובכי וזה, ובושות. בושות מהמשפחה, בושות. מה, סבתא, למה עשית לי? למה? את רוצה את האירוע, הרסתי את האירוע, אבל ביקשתי ממך, התחננתי אלייך, את לא זה, את לא זה. התיק כמובן הוחזר לגברת, המשיכו את האירוע. היה שמחה באותו יום, וככה זה נשכח. בשבת חתן, הגיעו לסבתא כמובן, עשו אצלת השבת חתן בבית, בכל זאת, זה סבתא שלהם. דבר איתכם לא כמו שהם עושים בבית מלון וזה. פעם היו עושים את זה אצל הסבים, אצל הסבתות, השבתות חתן, זה ככה, ככה פעם היה נהוג. באו לסבתא, סבתא, תגידי, יש לי שאלה. למה את עושה את זה? למה את חוטפת מהאנשים את התיקים שלהם, סבתא? זה לא... אני אספר לכם למה. בשואה הארורה העלו אותנו לרכבות לאושוויץ. דרך אגב, גם אני הייתי שם. במיידנק היינו בטיול דרך הבית ספר, שהייתי לפני 17 שנה, עד היום אני זוכר את התמונות משם. תמונות מזוויעות. 3 טון שיער, 500 אלף זוגות נעליים. אתה לא רואה את הדברים האלה כל יום. זה היה במיידנק. והסבתא שם הייתה בחורה צעירה, בת 18, מספרת להם, לי ולסבא היו
חוץ מהילדים שיש לנו היום, היו לנו עוד שני ילדים. נו, ומה קרה להם, סבתא? היה לסבא עוד בן, קראו לו אהרון, אמר לו, אבל אבא שלי קוראים אהרון. אמר לו, נכון, היה את אבא שלך. והיה לי עוד ילד קטן, ושאלו אותנו לרכבות, אז הם צעקו ברכבות שמותר לעלות רק ילד אחד. אז מה עשיתי? לקחתי את התינוק, הוא היה תינוק, בן 8 חודשים, ושמתי אותו בתוך התיק שלי, בתוך המזוודה. ואנחנו עלינו עם 2 תיקים, ובעלייה, הגרמני שעמד שם אמר לי, מה? רק תיק אחד עולה. אז מה עשיתי? אני יודעת שהילד שלי נמצא פה, בתיק הזה, זרקתי את התיק השני ועלינו לרכבת. שעלינו לרכבת, התיישבנו. בפינה היה מקום, התיישבתי ככה על הרצפה, הילד היה צריך לאכול, פתחתי את התיק, ראיתי שזרקתי את התיק הלא נכון. ועד היום אני מחפשת את הילד שלי בתיקים, ואני לא מוצאת אותו. 65 נכדים, רק עכשיו נזכרתם לשאול למה לסבתא יש את הבעיה? מה יש לך, סבתא? רק עכשיו אתם יודעים את זה. יש ילדים, 2, 3, 4, לא טלפון. לא חושבים על סבתא שלהם בכלל. סבתא שלהם זה רק שטר. זה רק סבתא, אני צריך כסף. זה רק סבתא, אני צריך עזרה. זה כמה סבתא שמה לך לחתונה. זה בושה! רבותיי, זה בושה מה שקורה היום. אתם יודעים כמה אנשים אחרי השיעורים באים ואומרים לנו, הילדים שלי לא מכבדים אותי? אתה יודע מה השאלה הראשונה שאני שואל אותם? איפה הם לומדים? אז הם אומרים לי, באלף דלת גורדון, ובן גוריון, נו מה חשבת ששמת אותם שם? שיבואו ינשקו לך את היד? או כמו העדה האתיופית הקדושה, שלא רק את היד מנשקים, נשקים גם את הרגליים? שמקיימים ברי קרד דאבוע? מה זה ברי קרד דאבוע, אומרת הגמרא? שהילד בעולם זה הברכיים של אבא. מנשקים לו את הרגליים? מה חשבת שיצא ממנו? אני אספר לכם עוד מעשה שראיתי, קידוש השם גדול. השם זימן לי לראות דבר שלא כל אחד אולי היה נתקל בו. נכנסתי לדואר אצלנו בעיר, לחדש את הרישיון שלי. ישבתי, היה לא מעט אנשים, היום אתה צריך להזמין תור, הזמנו תור, ישבנו, אני מחכה. נכנס בן תורה, עם סבתא שלו, הוא מחזיק לה את היד. היא בקושי הולכת, כבר מבוגרת, והוא הולך איתה ככה, לאט לאט. בואי סבתא, הנה, בואי תשבי. הם התיישבו 3 כיסאות לידי. סבתא, בואי תשבי, בואי סבתא, בואי תשבי. אני אומר לכם, במחילה מכבודכם וחוץ מהמקום הקדוש הזה, אני אגיד לכם משהו. חוץ מכבודכם, בלי לשים לב, בלי כוונה, באמצע הדואר יוצא לקטנים על הרצפה. פתאום איזה מישהו אומר לנכד שלה, כנראה זה היה, בכל זאת הוא קרא לסבתא, בחור, תראה מה קורה פה, בחור. אז הוא בא לניגש אליה, סבתא, וואי, לא נורא. ככה לקח, הלך הביא מלא ניירות, ניגב, אמר לה, בואי סבתא, בואי נלך, בואי נחליף לך זה, בואי נחליף לך. אז איזה מישהו בא אליו, מה זה חצוף? לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. ואני יושב מתמוגג. איזה בחור, חמד של בחור. איזה מישהו בא אליו, חצוף.
תגיד לי, זה לא מגיל אותך? ככה אתה מנגב, ככה אתה זה? מה הוא חושב שמה זה, זה הפיליפיני שלה? זה הנכד שלה! מה הוא עונה לו? כשאני הייתי קטן, היא אמרה לי, איכס מגיל? כשאני הייתי קטן, היא הייתה מה, צועקת עליי? כשאני הייתי קטן, היא לא הייתה מנגבת אותי? כשאני הייתי קטן, מה היא הייתה עושה במצב הזה? לא אומרת לי, בוא כפרה עליך, בוא, הכל בסדר. לא קרה כלום. ועכשיו בתור שלי להחזיר לה? אז הנה אני פה היום להחזיר לה. מה אני אומר לכם? אין, איך איזה יופי. הוא לא שוכח את מה שעשו בשבילו. למה? כי הוא בן תורה. ככה בן תורה צריך להתנהג. כמה אתם אנשים, אתם מכירים, שמלווים את סבתא, את סבא, ככה למקומות? אתם יודעים איזה חבר, שאמרתי לו על מה אני מכין את השיעור, אז הוא אמר לי, אברהם, אני אגיד לך עוד משהו. תוסיף גם אותו. יש לי שכנה בבניין, היא בת 80. אתה יודע, היא מחכה לי כל יום כמעט. כל יום בין 3-4 שעות במדרגות. שאני ארים לה את הסלסלה הגדולה הזאת הביתה. כי אנשים עוברים לידה והיא מתביישת לבקש מהם. תגידו לי, פעם זה היה קיים הדבר הזה? היום אנשים עוברים ליד זקנים ברחוב, עוברים ליד זקנים במעבר חצייה, הראש שלהם בתוך הטלפון. זה לא גועל נפש? אתם יודעים מה עצוב לי? אני עובר במקומות שאני הייתי משחק בהם בתור ילד. מגרשי כדורגל מפוצצים. 4-5 קבוצות מזמינות. היום אני עובר שם, המקום ריק. אין שם אף אחד, יש אספלט ואורות על ריק. אתם יודעים איזה כאב לב זה? במקומות שהיינו משחקים בהם, איפה הנוער היום הולך? ולא סתם אמרה הגמרא, נערים פני זקנים ילבינו, נוער מתנער, מתנער מן המצוות. איזה היום ונורא זה שבן אדם מבוגר נכנס לאוטובוס ולא כולם צריכים לקום, לא 1, 2, 3, או לרכבת. לא יודע מתי הייתם פה פעם, ברכבת בפעם האחרונה. לרכבת נכנסים, כולם כמו אינפוזיות. הכל מתחבר למעלה עם שקע, והשקע יורד ממנו ככה. לאט לפי הבדלות, כמו בלינסון זה נראה. כולם עם מחוטים. עובר מישהו מבוגר עם... כן, אף אחד לא קם בשבילו. אתם יודעים איזה דבר זה? איזה היום ונורא, לאיזה מצב הגענו? אני אומר לכם את זה פה רבותיי, שכולנו נתחזק בדבר הזה. שזה דבר שהכי חייב להתחזק בו. לא לנטוש. לעזור לכל מי שעזר לך. קל וחומר ההורים. בן בנו של קל וחומר שזה סבא וסבתא. אני אספר לכם איזה עוד משהו אישי. לפני יומיים הרב שלי, שיהיה בריא, הרב רונן שאולוב, הוא חיתן את הבת שלו. אתם יודעים מה ראיתי? ראיתי את השיעורים שלו בחתונה. ראיתי את מה שהוא היה מדבר תמיד על כיבוד אביהם בחתונה. אתם יודעים מי ליווה את הבת שלו לחופה? ההורים שלו. הוא יצא מהדלת, ליווה אותם 3-4 צעדים, עצר. אבא ואמא, בואו. בואו! זה הנכדה שלכם. הם ליוו אותה לתוך החופה. זה כיבוד הורים. אחרי זה הנכדה עשתה, אנחנו לא ראינו את זה, כן? זה היה בצד של אנשים. הנכדה סופי אחרי זה עשתה ריקוד עם הסבתא. איזה התרגשות. זה הפרי הכי גדול. זה הפירות הכי מתוקים. הנכדים. איפה לומדים את הדברים האלה, רבותיי? בתורה שלנו הקדושה. בתורה שלנו יש רק את כל הדברים האלה. מלמדים אותך לקום,
מלמדים אותך לכבד את אבא. מלמדים אותך שאבא זה אלוקים. מלמדים אותך שאבא ואמא זה... רק במקומות האלה. יש לי חבר, הזמין אותי לאיזה פגישה איתו, פגישת עסקים. אמרתי לו, תקשיב, אני לא מבין בדברים האלה כלום. לא בנדלן ולא שמדלן ולא כלום. אמר לי, לא, אני רק רוצה שתחווה דעתך על השותפים. יש לך עין טובה. אמרתי לו, עוד פעם אני אגיד לך, אני לא מבין בזה כלום. אמר לי, לא, תגיד לי מה אתה אומר. מה שתגיד לי אני אעשה. סיפר לי כמה הולכת להיות העסקה, כמה פה, כמה שם. באנו. הגיעו שני הבחורים, יושבים, אחד מהם מוציא מהכיס לא פחות ולא יותר. 5 אייפונים, טק, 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 טק. יושבים. ביחד, מוציא, שם אותם על השולחן. איש עסקים. יש לו כנראה עסק בכל מדינה, הוא צריך 5 טלפונים. אנחנו יושבים, אני מעיין בדפים, כאילו אני מבין בזה משהו. אני מעיין במה שהוא מביא לי. מסתכל, וכל שנייה אני שומע אותו עושה, ככה מסתכל. יפה, יפה. פתאום, במפתיע, כל 5 אייפונים מצלצלים במכה אחת. כנראה הם יושבים על אותו מספר. מה מופיע בהם? אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה. מה הוא עושה, הבחור? מסנן 5 טלפונים. טק, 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 טק. מסנן! אני הייתי בחצי אלם, אבל בסדר. אף אחד לא שם לב לזה בכלל. כלום! ממשיכים בפגישה! עוד פעם! אמא שלי יקרה, טק, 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 טק. 5 טלפונים מצלצלים. מה הוא עושה? עוד פעם! טק, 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 מסנן. יא חביב אלבי, תענה! תענה לטלפון, אמא מתקשרת, מה אתה משוגע? את מי אתה מסנן? אתה חושב שהיא לא התקשרה עוד פעם? היא עוד פעם התקשרה. הפעם הוא ענה. בואו תקשיבו איך הוא ענה. כן. מה את רוצה? אמרתי לך שאני בפגישת עסקים היום! אני לא משנה שום דבר, ככה הוא ענה. אמרתי לך שאני נפגש עם אנשים היום! עכשיו, הטלפון שלו היה צועק. אז בצד השני אומרת לו, אני שמעתי, נשבתי על ידו. אני רק רציתי לראות שאתה מגיע לארוחת צהריים, אמרת שתגיע ולא הגעת. טוב, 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 ביי, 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 ניתק. ככה זה היה. ככה זה היה הדבר הזה. המחזה המשפיל הזה, ככה ראיתי את זה. ושוב פעם הפגישה המשיכה, כאילו הדבר הזה לא קרה בכלל. אחרי זה, סוף הפגישה, הם הלכו, החבר שלי שואל אותי, נו, מה אתה אומר? אמרתי לו, תקשיב טוב, אני אגיד לך משהו. כמה כסף אמרת שאתה אמור להרוויח מזה? אמר לי, תראה, אני אמור להרוויח מזה 150,000 שקל ב5 חודשים. אמרתי לו, הלוואי על כולנו. הלוואי. יפה. אני רוצה להגיד לך, שלמה המלך קטן, תיקח אותו איתך לכל החיים. תבין גם מה אני אומר. אמרתי לו, כל המשיב רעה, תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו. אם מישהו עשה לך טוב ואתה משיב לו רע, דע לך, מהבית שלו לא ימוש הרע לעולם. אף פעם. אם את אמא שלו הוא מחר, שהיא גידלה אותו, נתנה לו בשיחת טלפון של 150 אלף שקל, אותך הוא ימכור ב5 שקל. אם בן אדם כזה אתה רוצה לעשות עסקים? ראית איך הוא מתנהג לאמא שלו? ראית איך הוא ענה לה? מה רבנו, אבל זה בטוח, זה 100%, זה תראה, והביאו לכולם... 100% שהוא לא מכבד את ההורים שלו. ו100% שלו, מי שלא מכבד את ההורים שלו, תמיד יפסיד בחיים. כל הזמן. לעולם. לא משנה איזה סכום. אחרי 5 חודשים, הוא לא סגר איתם את העסקה בסוף, ברוך השם. גילינו שהם עשו עלינו כמו חפציבה. גילינו שהם עשו עלינו חצי הוונדה כזאת. זה היה שקר!
זה לא היה אמת. דו לכם, התורה אומרת להיזהר מאנשים שהם כפויי טובה. אבל בן בנו של קל וחומר, שאם ראית מישהו שהוא כפוי טובה להורים שלו, דע לך, זה בן אדם גם מסוכן. זה לא רק בן אדם שהוא כפוי טובה, הוא גם מסוכן. כי אם להורים שלו הוא לא, הוא מתנהג בכפיות טובה, והורס להם את החיים, ועושה להם את המוות, דע לך, זה מסוכן יותר מהכל. כי אמא ואבא נותנים לך את החיים. כי אמא ואבא נותנים לך את הכל בחיים. גם דברים שלא חלמת עליהם. הם משלימים לך את החוסר מהשת תינוק. אמרתי את זה כבר כמה פעמים בכל השיעורים, כמעט שאני עושה. עשו סקר בתלעד. זה פעם הייתה רשת תלעד. הייתה תקופה לפני 14 שנה שילדים תבעו את ההורים בבית משפט. אז הם עשו סקר. כמה הילד חייב לאמא ואבא עד גיל 18? אתם יודעים כמה כסף? כמה כסף הילד חייב לאבא ואמא? כמה אתה אומר, משה צדי? כמה? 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 כמה מיליונים? 8 מיליון שקל. הילד חייב מגיל 0 עד גיל 18 לאמא ואבא. ויש היום ילדים שעושים את המוות להורים שלהם. התורה אמרה לכבד את אמא ואבא בכל מחיר. לא כתוב בתורה שצריך לאהוב את אמא ואבא. כתוב בתורה שצריך לכבד אותם. אפילו את האבא שלא יודע מה הוא עושה. אפילו את האבא שלא, לכבד. לא לכפור בטובה שהם נתנו לך. אומרת התורה שהיה אחד שקראו לו אבשלום. לא רק שהוא מרד במלכות, הוא גם מרד באבא שלו. וכותב מדרש עשרת הדיברות. ראוי לו שמי שלא מכבד את הוריו שיתעלה על עץ. איזה מילים קשות הם. ומה קרה לאבשלום? תלו אותו על עץ. נתלה על עץ. כי היה מורד באביו. ולא בגלל שהוא מלך רק. בגלל שהוא מה? אבא שלו. הגמרא אומרת על המזמור, הגמרא מסכת ברכות, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. מה זה מזמור? קינה, הגמרא אומרת, צריך לכתוב. מזמור אתה? מזמור אתה כותב לשם שהבן שלך רודף אחריך? מזמור מבעלה, את צריך להיות כתוב קינה. כמו שנחרב הבית שהבן שלך רודף אחריך, שעושה לך כזה מוות. ככה אומרת הגמרא. ואמר רבי יוחנן, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. שדוד המלך אמר, רבים קמים עליי, ועל בורכם ישלום בנו, ומה הוא כתב? מזמור. הוא לא כתב קינה. למה? כי גוג ומגוג זה שתי טילים, וסיימת את הסיפור. ותרבות רעה בתוך ביתו של אדם, זה גוג ומגוג כל יום. זה כל יום שיש לך ילדים, חס ושלום, שיוצאים לתרבות רעה. כל יום! על זה אומרת הגמרא, יותר ממלחמת גוג ומגוג. אני אומר לאנשים, אני מתחנן אליהם. גם אפילו יצא לי כמה פעמים לפני שהילדים הגיעו בכלל לעולם. תשבע לך ולשם. שיהיה לך ילדים, תשים אותם בתלמודי תורה. שילמדו מה זה כיבוד אב ואם. לא להסתובב ליד הילדים עם בוקסר, הם לא יכבדו אותך. לא להסתובב ליד הילדה בלבוש לא צנוע, היא לא תכבד אותך לעולם. בין הילדים להורים צריך שיהיה בושה. שיש בושה, יש כבוד. שאין בושה, אין כבוד.
הילדים בעולם הזה ובעולם הבא זה הממשיכים של ההורים. לא העסק שלך, לא הרכב שלך, לא החברים שלך, לא השותף שלך. מי שממשיך אותך זה ילדיך. תשקיע בהם הכי הרבה. תלמד אותם להיות ילדים טובים. תשים אותם במקומות כאלה. זה לא הדור של פעם, שראו איך אבא ואמא מכבדים את סבא וסבתא הזה מכבדים. לא! כבר הכל היום הדור השתנה. עוד מעט יהיו סבתות עם קעקועים. זה כבר קורה עכשיו. עוד מעט יהיו סבתות עם פירסינג. זה כבר דור אחר. זה אם אתה לא שם אותם בתוך ארבע אמות של הלכת הילדים, אתה מאבד אותם. אתה אחרי זה תפקה על זה דמעות על דמעות. ובמקומות האלה, שהם הכי חשובים לנו, במצוות האלה, שזה מצוות כיבוד הורים, כמה להכיר להורים, ואם יש סבא וסבתא, כמובן להכיר להם אפילו עוד יותר, לכבד אותם. בתור הבעלי תשובה הם עושים הרבה טעויות, אני בראשם. בהתחלה אתה חושב שהכל אתה יכול לאכול את כל העולם, שאתה הבן איש חי החדש. אחרי זה אתה מגלה שאתה רחוק מאוד מלהיות בן תורה אמיתי. כמה צריך להתחזק בזה? אני מכין שיעור על זה עכשיו בעזרת השם. על הדור הזה שהבעלי תשובה שגומרים אותם. אני מודה למשפחה היקרה שהזמינה אותנו ואוהבת תורה ומכבדת תורה ועושים תמיד ביד רחבה וכיבוד כיד המלך ושתמיד תמיד תזמינו אותנו בבשורות טובות ובשמחות טובות ותזכו תמיד את עם ישראל לשפע של תורה ואתם אוהבים תורה, אנחנו יודעים את זה כבר ממזמן עוד שהשיעור הזה היה לעילוי נשמת זעירה זעירה בת משעדה זעירה בת משעדה רוח השם תניחנה בגן עדן היא וכל דמות ישראל שחובות עמה כלל אחים עשר יחוד וכן ירצו נאמר אמן מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בעזרת השם לכל הארץ הגענו היום גם לעיר יבניאל אפשר להזמין בטלפון 052-977-1033 שתדעו רק שמחות טובות ישועות ונחמות ושהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לביאת הגואל במהרה בימינו אמן ואמן רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש אמן